מסר קצר לפרשת תולדות. מוריי ורבותיי, רבקה אימנו יושבת, היא רואה שיש לה דבר מאוד מאוד תמוה, מתפללת. הריון שבא מתפילה כזו גדולה, 20 שנה תפילות שלה, 20 שנה תפילות של יצחק אבינו, כל השידוך שלה בא על ידי תפילה. אליעזר מתפלל, אקרנה לפניי היום, הגיעה רבקה. יצחק מתפלל בבאר לחי רועי על זיווגו, זוכה לרבקה. היא יודעת מה זה תפילה, 20 שנה של תפילות, היא הכרה תפילות רבות כל כך, והיא רואה פתאום היא מעוברת, הולכת ליד בתי עבודה זרה, מפרקס עשיו לצאת. זה יכול להיות? איך מתפילה יצא כזה דבר? היא הולכת לשם בן נוח, היא לא הולכת ליצחק. היא לא רוצה לפגוע ביצחק ולהראות לו כביכול שהתפילות שלו לא מספיק ראויות, שהתפילות שלו לא מספיק טובות. אומר לשם, הקדוש ברוך הוא עושה איתך ברור, אחד כולו צדיק, אחד כולו רשע, שני לאומים ממאייך ייפרדו. מה הייתה צריכה רבקה לעשות? לרוץ, לספר את זה לאבא של הילדים האלה, ליצחק. רבקה לא מספרת. היא אומרת, אם הקדוש ברוך הוא נתן את הניסיון רק לי ולא סיפר ליצחק, סימן של יצחק, אני לא צריכה לספר. אומר הזוהר הקדוש, אתם יודעים מה נגרם מכוח הדבר הזה? דבר מדהים. השטן לא היה נותן שכל המפתח של הברכות, 10 ברכות ברך יצחק את יעקב אבינו, שייתן את הברכות ליעקב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא גרם ליצחק לאהוב את עשיו. והשטן בטוח שמי צריך לקבל את כל הברכות? עשיו. המלאך והשר של עשיו הוא השטן. והנה יעקב בא ומשקר. השטן אומר, משקר לא יצא דבר טוב. אומר, אני אנוכי עשיו בחורך. מהעורמה הזאת הוא לא שם לב, כי השטן נופל תמיד באותם מלכודות שהוא מפיל את בני האדם. מה קרה? בזכות זה יעקב אבינו קיבל את כל הברכות. אנחנו לא מבינים לפעמים חשבונות שמיים, איך זה קורה, למה זה קורה. בסוף מתברר שכל מה שקרה היה לטובה, כל מה שקרה היה לברכה. היה יהודי, אבא של הרב חנניה צ'ולק, קראו לו הרב עזרא צ'ולק. הם חיו, הוא למד עם חברותה בישיבת כל תורה. איזה אחד הלילות הם חזרו בירושלים מאוד מאוחר, ב2:30 בלילה, מאוחר בלילה. באותם ימים של לפני קום המדינה, מי שהיה עובר ב2 בלילה ברחובות, זה היו בדרך כלל אנשים שקשורים למחתרות. פגש אותם אחד מגדולי הדור שהיה אז באותם ימים בירושלים. קראו לו הגאון רב דוד בהרן. והוא ראה שתי בחורי ישיבה הולכים ב2:30 בלילה, אומר להם, אתם לא מתביישים? במקום להתעסק בתורה ויראת שמיים, לסמוך על הקדוש ברוך הוא, אתם מתעסקים במחתרות, מסכנים את החיים שלכם, חיים של אחרים. אמרו לו, חס ושלום, למדנו עכשיו חברותה בישיבה, גמרנו את הלימוד, אנחנו מדברים בלימוד, חוזרים הביתה, חוזרים לפנימיה לישון. הוא ראה שהוא פגע בהם שלא כדין, הוא אמר להם, אני חייב מן התורה לפייס אתכם. הוא ברך אותם ברכה שיזכו לאריכות ימים. שניהם נפטרו בגיל 95, בריאים ושלמים, צלולים וחדים. 95 שנה. מי נתן להם את הזכות הזאת? פעם אחת שפגעו בהם שלא כדין. לפעמים אדם אומר, למה זה קרה לי? איך אני לא מבין? מה קורה פה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה לא מבין? זה לטובתך, זה כדי שתקבל 95 שנה. אני רוצה להביא לכם דבר נפלא, לראות איך צריך לראות את הדבר הזה. בסוף פרשת תולדות כתוב, וישלח יצחק את יעקב וילך פדן הארם אל לבן בן בתואל הארמי אחי רבקה אם יעקב ועשיו. אומר רשי, למה כתוב שרבקה הייתה עם יעקב ועשיו? זה כבר כתוב בתחילת הפרשה. אומר רשי, איני יודע מה מלמדנו, אני לא מצליח להבין למה התורה כתבה את זה. הגאון רב עזריאל טאובר, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא אמר פה פירוש יקר. רבקה היחידה בעולם שהיא שמעה משם בן נוח שהיה נביא השם, מי זה אסף? היא הרגישה איך שהוא רץ לעבודה זרה כשהוא נולד כבר, לפני שהוא נולד. היא הרגישה את הרשעות שלו. היא באמת שומרת את יעקב, דואגת שהוא יקבל את הברכות, דואגת שהוא יישא אישה, מנסה להציל אותו מהדרך שעשיו רוצה להרוג אותו. הכל טוב יפה. היא רואה שיש לה בן צדיק ובן רוצח. והנה הבן הצדיק הולך.
מה היא הייתה צריכה עכשיו להרגיש? יש לי בן אחד, את הבן הרשע אני לא רוצה להכיר, לא רוצה לראות, כזה רשע אני לא יכולה להסתכל עליו. והתורה אומרת לו, איך מתייחסת אליו רבקה? אם יעקב, אבל היא גם אם של עשיו, אמא, עם כל המילים וכל המשמעות התמונה במילה אמא, עם כל האהבה, עם כל מה שיש במילה אמא, היא אוהבת את עשיו, היא ממשיכה לטפל בו. למה? זה הפיקדון שהשם נתן לי. רבותיי, יהודי לפעמים מדבר, יש אנשים ומשפחות שיש להם ילדים שקצת סתו מן הדרך, הם מדברים, נראה להם לעצים ולאבנים. זה לא נכון. כל מילה, כל כבוד, כל אהבה, כל חיבה שאדם נותן, זה משפיע, זה יישאר, זה ימשיך הלאה להישאר אצל אותם אנשים. יהודי לעולם אסור לו להישבר מזה, הוא צריך לדעת, אני אעשה את שלי ובסוף הקדוש ברוך הוא יעשה גם את שלו. אני רוצה להביא לכם, כתוב שאסור להעביר נחלה מאב לבן. למה אסור להעביר נחלה? אפילו שהבן שלו רשע, שמצא לו נכד צדיק. אדם לא יודע, אני מכיר יהודי, הוא התגרש כי אשתו לא הייתה מוכנה לעשות את הצעדים המינימליים, הוא ביקש טהרה, רק טהרה, היא רוצה תמשיך לחלל שבת, אני לא יוכל לנסוע איתך, היא לא הייתה מוכנה. הוא נאלץ להתגרש מאישה שהוא מאוד מאוד שמח בה, מילדים שהוא אהב, היו אנטי. הוא התחנן, דיבר, לא היה מי לדבר, הוא הלך, פתח לעצמו חיים, היה עשיר, הייתה לו וילה גדולה, עזב את כל העושר בגלל התורה. לפני חצי שנה הבת שלו שהייתה כופרת אמיתית, נשואה לכופר גדול, התחילה לחזור בתשובה מעצמה. ומי תומך בה? בעלה אומר לה, אני לא מוכן לתמוך בך, אני רוצה להיפרד ממך. מי תומך בבת? האמא. והאמא התחילה להדליק נרות שבת, התחילה לשמור שבת. אותה אישה שהפסידה בעל, הוציאה אותו מהבית, הוא היה מנושל לגמרי. הוא אמר לי, תראה, עברו 30 שנה מהגירושים, עד היום זה קשה לי, אבל מה מראה לי הקדוש ברוך הוא? המילים שהיו לפני 30 שנה, אני נראה לי לא עשו כלום, הם גרמו לבת שלי, גרמו לאשתי לשעבר להתחיל לחזור בתשובה. אדם לעולם לא יודע מה כוח מילה אחת שלו. רבקה נשארה אם יעקב ועשיו. אתה תדבר, אי אפשר לדעת מתי זה יגיע, אי אפשר לדעת מתי זה יגרום שבעזרת השם זה יחזור. זה הסוד שהתורה מלמדת אותנו בפרשת תולדות.